רוצים לעבור עכשיו לסורוקה, שם נמצא חברו של החטוף פרחאן אל-קאדי, מאזן אבו סיאם, שלום לך. שלום לך ולכל הצופים. הספקת כבר לפגוש את פרחאן? לצערי הרב לא, מי שנכנס לפרחאן לפי הוראות הרופאים, זה רק המשפחה הקרובה שלו, זה הבנים והאחים שלו. הם נכנסו בשביל לראות אותו לפעם הראשונה אחרי 326 ימים, ובסך הכל אנחנו, הבשורות הן טובות, הוא מרגיש בסדר, הוא רזה מאוד, פגש את האחים שלו בחוץ, זה האינפורמציה שיש לי. פשוט הוא בסדר, יחסית בסדר, גם הצהרה של מנהל סורוקה שאומר שמצבו כביכול בסדר. כן, ספר לי קצת איך הרגשת היום כשבישרו לך בעצם שפרחאן בחיים זה... אחרי כל כך הרבה זמן. זה הרגשה שאי אפשר לתאר אותה. אני את הידיעה קיבלתי בשעה 2, ממש קפצתי משמחה. וככה כל היישובים הבדואים, כל המדיה פתאום הפכה עם התמונות של פרחאן. זה שמחה שאי אפשר לתאר. חיכינו לזה. פשוט בשורה לא תיאמן, לקבל את פרחאן חזרה בחיים ועומד על הרגליים אחרי 326 ימים. יש הרבה אנשים שאיבדו את התקווה. אני אישית לא, תמיד הייתי אופטימי לקבל אותו חזרה. אני אפילו מחזיק את התמונות שלו ברכב שלי סביב השעון, ובכל אפשרות אני מעלה את התמונה שלו במדיה שלי. פשוט אי אפשר לתאר את השמחה של האנשים הבאים, אם זה משפחה קרובה ואם זה אנשים אפילו לא מכירים, ערבים ויהודים כאחד. ממש אין לתאר, אין לתאר. להגיד לך את האמת, אני בחיים שלי לא הרגשתי שמחה כל גדולה בחזרת חטוף עודו בחיים. כן, לא פחות מנס. ספר לנו ממה שאתה יודע על מה היה באירוע החטיפה שלו. פרחאן היה עובד שומר במפעל בקיבוץ מגן. בשביל אוקטובר הוא נכתב בשעות הבוקר, השיחות האחרונות שלו היו עם הבנים שלו בסביבות 7:30. בזמנו קיבלנו אינפורמציה שאפילו הוא נפצע תוך כדי החטיפה, ולא יודע אם הוא החלים מהפציעה או בכלל לא נפצע. לא ידענו על גורלו. זה שבועות לאחר החטיפה, לאחר מכן ידיעה של יחידות הצבא מקשרות עם המשפחה, הביאו את הידיעה שהוא עדיין בחיים. באותו יום נחטפו עוד אזרחים בדואים כשבעה, לצערי הרב אחד מהם נרצח בשביעי לאוקטובר וגופתו מוחזקת שם. זה מוחמד אל-אטרש, שהידיעה הזאת קיבלה אותה המשפחה לפני חודש ימים. יש את סאמר אל-טלאל כמחורה, שגם הוא נהרג בתקרית המצערת שבה נהרגו גם שני ישראלים נוספים. והשתחררו שניים בעסקה הראשונה אחרי 56 ימים. זה בלאל אל-זיאדנה ואחותו עיישה, ונותרו האחים שלהם, זה חמזה ויוסף, נותרו עדיין בשבי. כן, אני זוכרת... חגיגה גדולה, זה חג גדול. כן, חג גדול ברעת. אני זוכרת מה זה נש, שהיה ניסיון בקרב חלק מהבדואים לנסות לייצר איזשהו מתן סכום פרס בעצם על מי שייתן מידע על חטופים בדואים שמוחזקים ברצועה, או ניסיון לייצר איזשהו קשר להגיע בעצם לשובים שם של האזרחים הבדואים. אין ספק, בימים הראשונים יצאו כל מיני ידיעות שהבדואים שנחטפו מוחזקים בעזה, וכל מי שיש לו קשר רצה והשתדל בדרך כה אחרת להגיע לקרוב משפחה שלו. לצערי הרב כל הקשרים האלה כשלו. היום זה שמחה, היום זה שמחה, היום זה שמחה. תגיד מאזן, משהו השתנה ברעת מאז השבעה באוקטובר? מאז השבעה לאוקטובר אפשר לחלק את החיים פה לשניים, לפני השבעה לאוקטובר ואחרי השבעה לאוקטובר. אנחנו כבדואים ממש מקושרים לנגב המערבי. הנגב המערבי זה צינור הכלכלי של לא רק החברה היהודית או הישראלית בכלל, זה גם צינור כלכלי חשוב מאוד לחברה הבדואית. מרבית הנשים הבדואיות שעובדות בחקלאות זה מחולקות בין הנגב המערבי לחלק קטן בערבה. ומאז השביעי לאוקטובר, בגלל שזה הפך להיות שטח צבאי סגור, גם הפגיעה הכלכלית ביישובים הבדואים היא קשה מאוד.
ואנחנו עובדים בכל תחומי החקלאות, אם זה כן. רפתות, לולים, שדות, גם עיבוד השדות. עיבוד השדות זה שותפות בין ערבים ליהודים של הקיבוצים, שמעבדים את עשרות אלפי דונמים שנמצאים בנגב המערבי. עכשיו, מי שחלק מהקרקעות הם עדיין בהחזקת הצבא, וחלק קטן, מעבדים אותו הבדואים, אבל את יודעת, זה עדיין המצב מתוח, והרגשה לא נעימה אפילו לצאת מערבה מצומת גילת. אני יוצא להסתובב בנגב המערבי, מטבע העבודה שלי כווטרינר שטח, אבל להגיד לך, ממש הרגשה זה לא לפני השביעי לאוקטובר, שאתה מרגיש את המוות, אתה מרגיש את השינוי, אתה מרגיש משהו השתנה באזור הזה. יצא לך אגב, אולי לסיום אני אשאל לדבר עם מישהו מבני המשפחה, לשמוע משהו על על הדרישות של פרחן, משהו שהוא ביקש לאכול או לשתות, או שיביאו לו? לא, דרישות לא, אני חיבקתי את האחים שלו, חיבוק ענק, בלתי התאר, וראיתי את הבן שלו הקטן, שנולד אחרי השביעי לאוקטובר, שנכנס לפגוש את אבא שלו בפעם ראשונה, זה דבר מרגש, מרגש ונוראי בו זמנית. שמי, זה תחושות מעורבות כאלה שאפשר... הבן שלו היה בן חודשיים, נכון? כשהוא נחטף? לא, נולד אחרי השביעי לאוקטובר, הוא כולו בן 10 חודשים, הוא נכנס לפעם ראשונה לראות את האבא שלו. וואו, מרגש ממש, באמת יום שמחה. מרגש, מהצד שלי אני מקווה שכל משפחות ה-108 חטופים יקבלו את היקריהם ויחבקו אותם, והמלחמה הזאת תסתיים כמה שיותר מהר, וכל אחד שיש לו חטוף בעזה שירגיש את השמחה הגדולה שמרגישים בחברה הבדואית בדרום. אמן. מאזן אבו סיאם, תודה רבה. תודה.